כל עוד אנחנו מבינים שכאילו זה לא באמת. זאת אומרת שאנחנו מנסים להיכנס, מנסים להבין, אבל שאנחנו אף פעם, אני מאוד מקווה שלא מבין אותה כזה בעזרת השם, שלא לא, לא יכולים להבין כל עוד הלא שם, ובאמת, בטח אנחנו כאילו יודעים לרמץ בעיני כעסים שאין לנו ילדים עדיין, ושלא זה, אבל גם אם יש, אנחנו פשוט לא, לא במצב הזה, אבל כן חשוב לנסות להבין כמה שאפשר, כאילו, וזה עזר מאוד, כאילו, מה, כן, קצת להיכנס למצב ולהבין מה קרה שם, זה לנסות להבין מה שאפשר. באופן טבעי, עד לפני המשפט, הייתי מאוד מאוד בצד של מי יהיה מהדם הקטום הקצפי, מה שהדם הסום הקצפי, מי אומר שהדם שלך יותר אדום מאשר הדם של האחר, הסוגיה בגמרא של דין רודף. אבל אני מוכרח לומר שכששמעתי טורקובסקי, בעקבות שמחה יגל, אני באמת, הטיעון שאני הצגתי פה, אני חושב שאני משתכנע שהוא אולי מאוד מאוד נכון. כלומר, אדם שנמצא במקום שבו נמצא אומיקובסקי, באופן, הוא חייב להתנתק רגשית, יכול להיות. הוא חייב לפעול על פי איזה שהן מערכות של שיקולים שעומדים לנגד עיניו. אני חושב שהרעיון לקבל החלטה ולהגיד אני אהיה אחראי על עצמי, כמו שג'יזפרי, כן, הראשונה, היא קבעה חיים ומוות, במה היא שונה מרונקובסקי, דין פרוטה כדין מאה, אני לא יודע אם דין פרוטה כדין מאה במובן הזה, אבל אני אומר, ברגע שהיא קבעה, חתכה חיים מכל חי, כמו שהרב שם ציטט מנתני תוקף, החוטא חיים מכל חי, מבין בעת. כן, יש מצבים שבהם מקבל ההחלטות, עומד לבד, והוא מוכן לקבל את האחריות עליו, ובלבד שלא יהיה נתון לגורלם או לקבלת ההחלטות של אנשים שנמצאים מעליו. ואולי זאת הגאווה היהודית שרונקובסקי דיבר עליה. בואו ננהל עד כמה שאפשר באופן אוטונומי, נותנים לי את האפשרות לבחור ואני בוחר במודע באופציה הקשה כדי לא להיות עוד פעם הבהמה שיגידו לה לאן ללכת. ואני כרגע לא מדבר על השיקולים הדתיים, אני כרגע מדבר על השיקולים של קבלת החלטות של מנהיג שרוצה לשמור על גאווה ואולי באמת ובתמים הוא מנסה לשמור על ליטרת הבשר שקיימת אצלו, לשמור עליה. אתם חושבים שכל מנהיג צריך לקבל את ההחלטות שלו בכל סיטואציה שלו תהיה בצורה רציונלית, קרה, מחושבת, מנותקת מרגשות לגמרי, או שהוא צריך להיות מעורב? זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על רונקובסקי בתנאים לא נורמליים, כמו שאבא אמר, משהו לא נורמלי בכלל לחשוב במספרים האלה, בסיטואציות האלה, אבל תחשבו על זה שסיטואציות של קבלת החלטות שיש להן משמעות הרת גורל כלפי חיים של כולנו, זה משהו שנתון בידיים של כל להבדיל, כל ראש ממשלה שיושב על הכיסא, וגם צריך לקבל את ההחלטות האלה, אז איך שוקלים בכלל? אני לא קבל את זה. רגע, אני מוכרח, סליחה, לוחץ לי, נו, מה אני יכול לעשות? לא, אני לא מפריע להם. אני יכול לספר לכם סיפור של אשתי? אוי, הוא פעם. אני חושב שבנוגע לרציונליות נגד והרגש פה, אין התפקיד של השלטון
הוא בדיוק להיות, להיות הרציונלי, כי אם השלטון יפעל לפי הרגש, אז זה עלול להוביל את, את שאר, את שאר בני אדם לפעול כאילו, בצורה אפילו יותר רגשית, ו, וזה יכול ליצור בלגן נוראי. והתפקיד של, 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 של הכלל פה, של התושבים של הגטו, לא התפקיד, כאילו זה מאוד טבעי שהם התייחסו באופן, באופן של לא לתת לילדים שלהם, אבל אני חושב שבצורה מספרית בסופו של דבר, כאילו עד כמה שזה נשמע נורא, אני חושב שזה כנראה מה שהציל יותר יהודים. ואם, ואם זה המצב, אז גם אם זה קשה, אז זה מה שצריך לעשות. אני רוצה לציין שזה לא מזוק הציל יותר יהודים, כי בסוף ממילא הם משתכו לאושוויץ. אבל בזמן הזה הוא לא היו יותר, כאילו זה לא משהו שהיה יכול להיכנס לשיקול דעת באותו רגע. יכול להיות שהיא יותר מוקדם את המחנה, אז זה היה לזה פוטנציאל. פוטנציאל, בדיוק. זה באמת נכון. אם תחשבו על זה שאם הרוסים המשחררים את המחנה והם יותר מוקדם, היינו קוראים לו גיבור. נכון. היינו קוראים לו גיבור. אם לודג'ה הייתה משתחררת, אורקובסקי. אבל זה ממש, כאילו, לא יודע, לפי מה שאני רואה, זה לא, אי אפשר להשוות ביניהם, כי על, כאילו, הרופא יש לו הרבה פחות סימני שאלה, כאילו, הוא די יודע מה המצב של האדם הזה לשרוד וזה לשרוד. כשאתה שולח אחרי ילדים, קודם כל, יש לך את הסימן של זה, שאתה לא יודע למה אני בכלל אתה שולח אותו. אין לך מושג על המוחים. דבר שני, איך אתה יודע שלמקום הזה שישלחו היהודים, זה יהיה יותר טוב למבוגרים או לילדים. הוא ידע להם שולחים. אני לא יודע אם הוא ידע להנחם להשמדה, אבל זה ברור ששולחים ילדים בתקופה כזאת, הגטו הרי לא היה מקום שהיה נחמד לחיות בו, אנשים מתו מתוך ה-250 אלף, 300 אלף איש שישבו, שהיו בגטו, קרוב ל-50 אלף איש מתו במהלך החיים בגטו, מרעב, ממחלות, מכל מיני סיטואציות. זאת אומרת, זה ברור שכשלוקחים ילד בגיל כזה, שהוא מתחת לגיל 9 ו... עוקרים אותו, או לוקחים את החולים, או מוצאים אותם מהבית חולים, הסיכויי השרידות שלהם הם נמוכים מאוד. אבל זה ש... אבל זהו, אתה מפריד פה את הילדים מהאבות שלהם, מההורים שלהם, ויכול להיות שזה שאתה מפריד, אתה גורם לעוד הורים, כאילו, למות, כאילו, זה קשה להיות בלי הילד שלך, ולדעת שהבן שלך, כאילו, אתה שלחת אותו למות. אתה מתעסק פה עם הרבה יותר סימני שאלה מהרופא, כאילו אני רוצה שיבינו פה שהתפקיד של הרופא הוא ממש שונה מהתפקיד שעמדנו פה, למה אצל הרופא יש לו הרבה פחות סימני שאלה לדון בהם, פה היה להם הרבה יותר סימני שאלה, הם לא יודעים לאן הם הולכים, יכול להיות שעדיף שהילדים כן יישארו, יכול להיות שעדיף שהילדים, אין להם מושג, יש הרבה יותר דילמה. שנייה, דבר ראשון לגבי השאלה שלך, אני מסכים עם אלכס, רק לפי דעתי. בשבילי? שאלה שמי למה? בקשר לשאלה על הסחלטנות בשלטון, לפי דעתי, גם באופן סחלטני צריך לדעת מתי לערב רגש ומתי לא, זה דבר ראשון. עכשיו, אני גם מסכים עם דותן על זה שזה טוב שהדיון הזה הוא היפותטי. עכשיו, בתור מי שעכשיו די נכנסתי לדמות, אני רוצה להגיד שאני הבנתי משהו. גם מהנקודת מבט של רומקובסקי וגם מהנקודת מבט של הרווק, שזה משהו שעד עכשיו, כאילו גם כשחשבתי על הדמות, לא הבנתי את זה. שזה בדיוק גם מה שאלי אמר, שילדים והורים, יש להם הרבה פחות סיכוי לשרוד בגלל שהאבא הוא לא עומד לוותר על הילד שלו, וכשהם ביחד, כשזה פי שתיים אוכל, פי שתיים מקום, פי שתיים... דאגה והכל, ברגע שאתה רווק ואתה לבד ואתה דואג רק לעצמך ואתה אגואיסט, זה לא רק העניין שבגלל שאתה יותר גדול אתה יכול יותר לשרוד, בגלל עצם העובדה שאתה דואג רק לעצמך. זה לא אגואיזם. זה לא אגואיזם, זה אנוכיות. לא, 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 לא.
ממשפחות שלחו, שנייה, משפחות אמרו, שיברח אחד, הצעירים יברחו, ואחרים נשארו, אמרו, לא, יש לך סיכוי, כי יש סיכוי לשרוד. חוץ מזה, אני חושב, אני לא, באמת, לפי דעתי, שוב, כמו שדוקטור אמר, זה מצב היפותטי, ואני באמת, עכשיו, כשאני מסתכל על זה, גם בתור מי ששיחק את הרווק, אני לא יודע את התשובות. אמרו בקובסקי ואיך לא, אבל אני יכול להגיד שכשאני מסתכל על זה עכשיו, אני באמת, אני מעריך את האומץ שלו לקחת החלטה כזאת, כי זה לא מלא בכלל. כן, דבר. כן, רק הבנתי מהדיון פה שכבר קצת... תקור שאף לא נשמע. הבנתי מהדיון פה שקצת הבינו לאן הם הולכים, אבל הם גם ידעו שזה לא רק מחנה השמדה, יש גם מחנות עבודה. או ש... אבל אם מחנה עבודה לא לוקחים חולים... לא, אני יודע, אז אולי היו יכולים לעשות את זה אחר. לא בדיוק ידעו, זה היה די מסוגר. ידעו, היו שמועות, אבל לא בדיוק ידעו, זה לא היה כמו במקומות אחרים ש... אונקובסקי ידע. לא, כי בוא נגיד מה שאביחי אמר שיש לרווק בין כהנים בשנות ה-20 שלו יותר סיכוי כאילו לשרוד במחנה עבודה מילד שאין לו סיכוי בכלל, כאילו. בדיוק. צולחים אותו על הרכב. הם לא ידעו. וכל הדבר השטחים במחנה מוות, כל המחנות של הנאצים, גם אם הם לא מחנות השמדה, לילד בן 8 לא יהיה קל לשרוד שם, ככה או ככה. ולכן לדעתי, זה לדעתי הקטע של הדמות. כשאתה שולח, כשאתה צריך לקבל החלטה, מי יוכל יותר לשרוד, אתה צריך לחשוב על, לא רק על מי שנשאר בגטו, אלא על הבן אדם שאתה שולח. כי ילדים ככה או ככה, הסיכויים שלהם לשרוד בכל מקום שהם יגיעו אליו, ואפילו בטרנספורטים עצמם, הם מאוד נמוכים. ובן אדם שהוא חזק, בן אדם שיכול להיות יצרן בגטו, מאוד מאוד הגיוני שיוכל לשרוד גם במחנות. יש שני צדדים למטבע שלך, כי אתה אומר שלילד קטן גם ככה אין הרבה סיכוי לשרוד, אז גם ככה... אבל יש, אם לילד הקטן יש סיכוי קטן לשרוד בשני המקומות ולא... לא, תן לי לסייג את מה שאתה אומר. כי ילד קטן שאתה שומר אותו בגטו, אתה אחראי לגורל שלו ואתה יכול לדאוג שהוא יקבל תנאים יותר טובים מהשאר. ואתה הרי יודע שכשאתה שולח ילד קטן, ככה או ככה או ככה, התנאים שהוא יקבל לא יהיו טובים, והסיכויים שלו לשרוד יהיו מאוד נמוכים. כשאתה בגטו יש לך מעין חממה שלך, שאתה יכול קצת לתת להם תנאים יותר טובים מהשאר, ולנסות לשמר אותם הכי טוב. אבל אם מסתכלים על הגטו בכלל, אם נשארו הרבה ילדים ופחות עבודה יצרנית, אז בכלל הגטו בכלל יש סיכוי קטן להינצל, כאילו סיכוי קטן להינצל. לא, אבל אתה יכול להגיד... אז אולי אני חושב פה את הכלל, וזה שאנחנו מוציאים קצת את, כאילו, שאנחנו מוותרים על הילדים, וככה להציב יותר. רומקובסקי בנאום שלו, שמתם לב, וגם בנאום מה שהוא טען, וגם מה שהוא אמר, וגם מה שנועם אמר לנו כאן, לקח את זה לדימוי שלפעמים צריך להוריד לאדם את היד כדי להציל לו את כל הגוף. זאת אומרת, יש איזה נמק או דלקת ביד שאי אפשר לרפא אותו בשום דרך אחרת, לפעמים עדיף להשאיר אותו בלי יד, אבל להציל לו את החיים. אז יכול להיות שהוא יסתכל על הדברים האלה גם בצורה כזאת. רואה, אתה לא עושה את הגוף. אז קודם כל, אני לא רואה... כאילו, אני לא רואה גם בגלל שונה איך אני יכול בכלל להיכנס לא רק להחלטה של חיים רומקובסקי, גם לדעה של כל אחד ואחד בנטו. זה נראה לי לא אפשרי להיכנס לראש הזה, אבל אם בכל זאת אני מנסה להיכנס למצב הזה, אז אני לא רואה איך אני הייתי מצליח בתור, גם מבחינה הלכתית, גם מבחינה מוסרית, לקחת את, לשים את החיים שלי במקום מישהו אחר. כל החישובים האלה של ילדים, זקנים, חולים, אני לא יודע למה אתם מסוגלים לעשות את החישובים האלה, כי אתה, כאילו, לקחת, להציל את החיים שלך על גב של מישהו אחר, זה נראה לי לא... גם אם אתה חי, אני לא יודע כמה החיים שלך כבר שווים, שאתה יודע שאתה חי במקום מישהו אחר, אז לא יודע איך אפשר לדבר. זאת אומרת, אתה בגדול תומך בפתרון של הראש היהודי רבי גטו ורשה, שקיבל את ההודעה מהנאצים,
לא יכולה להתמודד עם השאלות והאחריות, ועדיף להתאבד. בסדר, כן, אני חושב שהמצב הזה, אני לא מאחל להגיע לזה. אבל מה היית מחליט? אז זהו, כמו שאמרתי, אני בכלל לא מצליח להבין איך... לא יכול, כמו שהוא אמר, אי אפשר להיכנס... לא יכול להיות רומקובסקי, יכול להיות אחד מהציבור. זהו, אמרתי שלא רק ההחלטה של רומקובסקי, גם כל בן אדם אחד לציבור, אני כאילו מנסה לחשוב, לא נראה לי שהייתי מסוגל להגיד, אני יכול לחיות כמו שהערבה אומר, אני אחיה במקום מישהו אחר. גם אם אני יודע שהבן אדם הזה אומר, אני עוד יומה אני אקח, ולא... לא נראה לי אפשרי לבן אדם לקחת החלטה כזאת. הייתה פנייה לרומקובסקי במהלך הנאום שלו ממשפחות שהילדים, כל הילדים היו מתחת לגיל הזה. ואמרו לו, אל תוציא, תשאיר ילד, תיקח ממשפחה כזאת, תיקח ילד אחד. ולא את כולם, ילד אחד, כדי לתת למשפחה להמשיך לחיות בשביל משהו. אבל ההחלטה שלו הייתה החלטה שהוא אמר. בדיוק, ההחלטה היא גורפת, והוא לא יכול... יש מצב שמה שאתה אומר עכשיו זה יותר קשה, זה כמו הנאצי ש... יש אמא ש... מצביעים. כן, אני לא בטוח מה דעתי בנושא, אבל נראה לי שעדיף כמה שפחות לפרק משפחות, כי משפחה בזמן השואה יכול להיות שדווקא... אני לא אזכיר את הצדדים היותר קשים, אבל זה יכול להיות גם משהו יותר חזק. נגיד אבא שאומר לילדים שלו להימתח ואז בסלקציה הם נבחרים לעבוד, אז זה יכול להתיר את החיים שלהם. הם יכולים לעודד אחד פשוט, כמו שכתוב בכל הלטובים בשלהם מן האחד. זאת אומרת, הנוכחות של אדם מבוגר בחיים של ילד בשואה יכולה בהכרח להגדיל את השרידות של החיים שלו עצמו. כן, וגם משני הצדדים, גם הילדים יכולים לתת סיבה לאבא לחיות. יש לי כמה שאלות. דבר ראשון זה מה שאמרנו על גדע ורשה. אחרי שהוא התאבד, האם מישהו אחר לקח את האחריות או שהיה אקציה? במקרה הזה, מה היה היחס המספרים? דבר ראשון. דבר שני זה אם באמת המוטיב שלו זה עדיף לכרות יד מאשר לתת להם לפגוע בשער הגוף כדי לשמור על שער הגוף, אז הוא פשוט צריך לשלוח 20,000 אנשים ולא בהכרח ילדים, הוא לא יכול לתת להורים שכמו שלי אמר, שהוא מעדיף להתנדב במקום שההורים שלו ימותו, במקום שהילדים שלו ימותו, הוא מעדיף להתנדב, הוא לא יכול לתת לאנשים לעשות את זה. אנשים שפשוט רצו לתת לילדים שלהם את הסיכוי לשרוד בגטו, כי הם לא יודעים לאן שולחים אותם, ועדיף שהם ילכו, כי יש יותר סיכויים שהם ישרדו, הוא לא יכול לתת את ההזדמנות הזאת. הערה של משפט אחד, לא מדובר רק בילדים, יש גם חולים, סופנית. חולים לא סופנית, ויש גם... חולים, באופן כללי. כן. 7,000 חולים. אל תתמקדו רק בעניין. שמענו. יש לנו עוד 5 דקות, בואו ניתן למי שעוד לא התבטא. אני רוצה. גם חושב דיבור שהוא עוד מילה בינה, משהו לא בהתחלה, שאני לא מצליח לחשוב על שום דבר כזה. אני לא בורך, אני הולך פשוט... אתה עוד חייב סיפור. אתה חייב סיפור. הסיום... יש פה מה יפה. מה? לא, לא, לא. אתה חוזר? כן, כן, אני פה. אתה הוא פה, יש פה. שלום. לא יודע מה יש שמחליט גם. אולי שהייתי מפחד, הייתי מרגיש במוזן שאולי לא ראה את הגרויות האלה או... מה שאני לא מבין זה איך בן אדם יכול להגיד, אני לא יודע אם זה כאילו... היו אנשים כאלה שעדיין למידו אלוהים בגדר שם, בהחלטות כאלה, ואיך מישהו יכול לדבר על זה, זה לנקות שכאן, לא יודע איך זה נשאר להם בראש, הרעיון של אלוהים במקום כזה? אולי בגלל חוסר האונים המוחלט שהם חשו. הם תלו את יהבם בגדול סופו. הם ראו שכאנשים אין להם כמעט יכולת לעשות שום דבר ולהשפיע על התורה שלהם. זה כאן יש להם, כאן. לדעתי, אם לא היה להם... זה ציר. אם לא היה להם החלטה, אז נגיד, אתה רוצה ממש את הקש האחרונה בהחלטה הזאת, אתה לא... יש לך כאילו להשפיע על התורה, אני לא יודע, אבל איך זה? אני לא יודע גם למה. אני לא יודע אם זה כן יש, אבל אני לא יודע אם זה רגיסטי שיהיו יותר אנשים כאלה. זה
טבעי שבן אדם רוצה שהקדוש ברוך הוא ייקח את ההחלטה, אפילו הנאצי, במקום שהוא יהיה זה, כמו שהוא אומר כל הזמן, האדם על הידיים שלך. בן אדם בטח רוצה לתלות את ה... לתת לקדוש ברוך הוא להחליט. אתה לא יכול להחליט את החישובים האלה של איזה ילד וכמה מתוך משפחה ואיזה זה. אבל רון, בוא תסתכל שנייה ב... חכה שנייה. קודם כל, כמו שכולם אמרו, זה לא הסיטואציה שאפשר להכניס את עצמך אליה, זה לא הסיטואציה שאני חושב שאנחנו... אולי אפילו אנחנו לא אמורים לדון בזה, אבל... קודם כל, אני חושב... שאם אנחנו מסתכלים על, ה... על השתי אופציות, בלי להתייחס לבחירה של רונקובסקי, לשלוח את הילדים, את הזקנים ואת החולים, קודם כל, אני חושב שמה שהכי מדבר פה זה המספרים. כי בעצם הוא יכול להגביל את זה ל-20,000 בלבד, בעוד שנאצים יכולים להגיע ולקחת הרבה יותר. באותה מידה אתה נותן להם את ה-20,000, ויכול להיות שהם פתאום החליטו לא, אנחנו רוצים לקחת אותו יותר. לא נראה. אתה אומר, אתה לא יכול לדעת, אין לך מושג. אבל מה זאת מה שהם רוצים, אתם פתאום לדעת. אז זה, אבל חוזרים. לא, אתה מכיר את זה, אז אני אקריא את זה. אתה מכיר את זה, אתה מכיר את זה. תרבו דיון, אני חושב שזה היה או 20,000 או יותר. כן. וגם הידיעה זה הרבה יותר מסוכן מהידיעה. חוץ מזה שהנאצים יוכלו לקחת גם את החולים ואת הזקנים, המספרים לדעתי הכי מדברים פה. אז קודם כל, לגמרי, אני חושב שזה נכון שרונקובסקי מקבל את ההחלטה, כאילו מגביל את הנאצים והוא מחליט בעצמו ולא נותן לנאצים להיכנס. הוא לא מחליט. ודאי שהוא מחליט. בסוף מחליטים. לא. הוא עושה משחק טוב. נותנים לא להחליט מי אלף. לא, הוא לא, בסוף הוא מחליט משהו שהוא לא יודע מה קורה אחרי זה. בסוף הוא יכול להחליט. תראה, זה לא נכון. אתה זוכר שראינו בבריחה מסוביבור שהם אומרים להם, לכם יש את הבחירה, או שכל אחד מכם יבחר שני אנשים. עוד איש וילך איתו למוות, או שאני אבחר 50 אנשים. וראית, יש כן מקרים, הוא האמין, הוא רצה להאמין, הוא האמין, שיש לו כן את הבחירה הזאת. ובאמת הייתה לו את הבחירה הזאת, כי אחרי שהוא בחר, באמת לקחו 20,000. אבל זה בדיוק העניין, אתה אמרת את זה בעצמך, הוא רצה להאמין, זה לא משקר את המציאות. ברור שהוא לא ידע, אף אחד לא הבטיח לו שלא יהיה אחר כך שום דבר. העובדה שלו פה עוד 20,000. עכשיו, זה לא עובדה. קחו את בדיוק 20,000. אחר כך לקחו עוד, ברור. בסדר, אבל מבחינת מה שהוא יכול לעשות, הוא עושה אחרי מה שהוא יכול. אבל אתה מדבר פה באופן עקרוני, לא על המקום הזה ספציפי. אתה לא... שוב. לא, אתה מדבר על באופן עקרוני, אם אתה יכול לשלוח 20,000. הצבעה, אבל באופן עקרוני. אתה יודע מה הולך לשלוח, זה לא... ברור. רגע, שנייה, רק כדי... אני חושב שאני מסכים עם מה שאלכס אמר, שיש כאן את הבחירה בין השכל לבין הרגש, שהשכל אומר שהסבירות, מה שרונקובסקי אומר, יותר סביר לשלוח את הילדים ואת הזקנים ואת החולים. ברור שזה לא בטוח שזה יקרה, אבל יותר סביר שזה יותר בטוח לשלוח את הילדים ואת האנשים היותר חלשים. ולכן אני מסכים. אבל בסופו של דבר אתה לא יכול... אי אפשר לדעת. בסופו של דבר איש מן הסתם יהיה יותר חזק מהשכל. כי אתה מדבר כל הזמן על העניין של לשרוד. אתה אומר שהרווקים וכל האלה יכולים לשרוד הרבה יותר טוב בגשם. ועדיף שהילדים והזקנים ישרפו. אבל... זה שאתה מפרק פה משפחה, וזה שאתה יודע שאתה שלחת ילדים למוות, אתה כאילו היית אחראי למוות שלהם. אין משהו יותר. אתה היית אחראי להצלה של 4,000 אחרים. זה כבר לא יודעת. להבדיל, כאילו, אתה היית בתפקיד של הנאצים, אתה החלטת שהבן אדם הזה ימות. רונקובסקי.
מקור על אישי. שהוא בעצמו היה מנהל בלודו? מה? כאילו שואל את עצמי, איך הוא הגיע לפקה הזאת אחרי שהוא היה מנהל בקטר? איך אני אגיע לכם מה היה בסוף הסיפור, אז אתה תראה שזה היה עוד הרבה יותר. עם העניין של הרגש אתה יכול כן להתווכח, כאילו אתה היגיון, לא הגיוני, כאילו... אבל העניין של הרגש בסופו של דבר, אתה אין, כאילו, זה חד משמעי, זה ש... זה שאתה מפריד את ההורים מהילדים, זה משפיע, בסופו של דבר זה כן משפיע על התפקוד שלהם לאחר מכן. כן, אבי, רצית לעלות. אני רוצה לשאול שאלה, כאילו, לשמוע מה זה עשיתם. כאילו, תוך כדי שאתם מדברים, אז... האם, זאת אומרת, אני חושב ש... בעיניי לפחות, זה מעניין אותי לשמוע מה אתם אומרים, יש הבדל בין ילדים לבין זקנים וחולים. מסכימים, לא מסכימים. אם הוא היה אומר רק חולים וזקנים. זה יותר קל, כביכול זה יותר קל. כן, זה בדיוק מה שאני. גם הדיון עצמו בגטו, דיברו על הילדים. כמעט כל ההתייחסות הייתה לילדים. שכחו את הזקנים בכלל. כי זה בדיוק מה שהיה. דרך אגב, גם פה. אף אחד פה לא דיבר על זקנים וחולים. הדיון היה אך ורק לגבי הילדים. זה מעניין. ולא היה פה שום כיוון, אתה לא איך כיוונת את הדיון, אלא פשוט באופן טבעי זה יצא. אבל זה... אם הוא היה שולח את זה... כל שיהיו המפורסם, הוא נאום הילדים, תנו לי את הילדים. אמרתי שלפחות הסצנה הזאת התמקדה, תנו לי את הילדים. נאום הילדים, וזה מיקוד של דילמה מאוד, זה טוב, מבוקדת. אותו דיון אפשר לעשות עכשיו על הזקנים, איך אתם מוותרים על הזקנים? אבל אי אפשר את הכל ביחד, זה טוב לבודד קצת. והדיון, לפחות נשאר בזה כולה. אני אבנם. רגע, אברהם רצה להגיד לנו. נקרה באשתי. לא הייתה יתומה, לא היה לה כסף, לא שום דבר. קסטנר, לא היו לו מספיק אנשים במשלוח. מי ששם הסתובב, רצה להיכנס, יכול היה להיכנס. כי את הסכום הכסף כבר היה לו. אתם מבינים? והוא הבטיח כך וכך, והיו אנשים ש... התחשבו. בסדר? היא הגיעה לברג ולזן, אחרי שלושה חודשים הודיעו שלפי א' בית אלו ואלו משתחררים. היא הייתה ברשימה של המשתחררים. כשמה גדליוביץ' גא, מלכת התנועה של בני עקיבא, ששמה את ידה גם על הילדים האלה באותו מאמר, ושלחה את מישהו אחר ואמרה לה, את תחליפי את השם עם מישהו, כי זאת בחורה שתוכל להיות חלוצה בארץ ישראל. ועד היום, הבנים שלי לא מדברים עם האישה הזאת. הם אומרים, מה אתה החלט? התחלף עם ילדה בת 15? יודעים מי? עכשיו, מה? יודעים מי זה? עוד איך, גם אתה יודע. אבל לא משנה. דבר שני, אני אגיד משפט ואתם תחלמו עליו בבית. קורצ'ק טעה. הפגנה יפה מאוד של אחידות, של להרגיע ילדים. אם היה אומר להם, תברחו, היה בא איתכם עד והיה מספר איך הוא הצליח אז לברוח. קינדלך, אל, לא להחליט בשביל מישהו, לא לברוח, לא זה, לא זה, לא זה. אפשר לא להציל את עצמך. אז הוא הלך עם 200 ילדים ישר לקרונות. תראה לך, לו היו 10 נשארים בילדים, אפילו אחד. מנהיגים לרוב מחליטים דברים, לשלוח עולים חדשים. מן האונייה, שלא מבינים אף מילה עברית, לשלוח אותם ללטרון כצום לטבח, הם לא הבינו את הפקודות. אף אחד מהם לא הבין. ונרגה כל הקבוצה. אז, אבל זה ככה בחיים, נו מה לעשות? סל התרופות, איך מחלקים? חשבתם פעם? סל התרופות. זה הדילמה שיגן... בבקשה? זה דומה לדילמה שיגן איציק, באמת? נו בסדר, הזקנים תופסים את כל המיטות בבתי חולים. הזקנים תופסים את כל המיטות בבתי חולים. עצם הניסוח הזה, ולכן אתם, כיוון שאתם צעירים, אתם
בניתם את כל הוויכוח, תנו לי את הילדים. לו היו אומרים לכם, תנו לי את החולים, תנו לי את זה, תנו לי את זה. אבל אתם בסדר גמור. אני לא הייתי צריך להשתתף בזה, זה היה במקום סליחות מצוין. כל הפיוטים בסליחות לא שווים מה שהיה פה. אני אומר לך, כל הפיוטים שאת המילים אני לא מבין שמה, לא שווים, זה מוצאי שבת של סליחות אמיתי. עצם הדיון והמחשבה, נכון, לא נכון, לא חשוב, עצם הדיון זה סליחות. לפני מה שאברהם קרמי אמר, אני הייתי מצביע בעד. מה? רגע, אז אני רוצה לעשות, לפני שאני אסיים לכם קצת פרטים היסטוריים ממש בקצרה, מה שכן היה שם, אני רוצה לעשות שתי הצבעות לרשותכם ככה באופן אינטואיטיבי, מה שאתם חושבים. ההצבעה הראשונה תהיה האם רומקובסקי היה צריך לקחת את ההחלטה על עצמו, לתת לנאצים לעשות את הסלקציה הזו בעצמה, והשאלה השנייה שהיא קצת יותר קשה, האם המערכת השיקולים שלו הייתה לפי דעתכם מערכת שיקולים נכונה, שהיה נכון לפעול לפיה בתנאים האלה? אז ככל שזה אי אפשר לדון ואי אפשר לשפוט, אנחנו בכל זאת רוצים כן לנסות להיכנס לזה, לסגור את הפינה הזאת, אז אני אבקש מכם להשתתף בהצבעה הזו בדרך של הרמת יד. מי מכם חושב שרומקובסקי היה צריך לקבל את ההחלטה בעצמו ולא לתת את זה לנאצים לבצע? ומי חושב שהיה צריך להגיד לנאצים, תבצעו את זה בעצמכם? חס כולל, או נמנעים. או נמנעים. והשאלה השנייה... אם אומרים לכם זה, בגמרא, אם אומרים לכם זה, אם אומרים לכם תיתנו את מישהו, לא. אה? כך כתוב? והשאלה השנייה היא, האם מערכת השיקולים שהוא שקל הייתה לפי דעתכם מערכת שיקולים נכונה בתנאים הבלתי אנושיים האלו שהם היו להקריב את מי שסיכויי השרידות שלו לפי הבנתו הם נמוכים יותר כדי לאפשר לכלל שרידות גבוהה יותר? מי חושב שמערכת השיקולים הזו הייתה נכונה? ומי חושב שמערכת השיקולים הזו לא הייתה נכונה? ואני מניח שכל היתר נמנעים בסיטואציה הזו שזה גם מאוד, זה בסדר גמור להימנע, כי זה באמת סיטואציה שהיא בלתי אפשרית. קצת רק סגירת פרטים, רומקובסקי קיבל את ההחלטה, הוא נשא את הנאום, היה כמובן, זה היה סיטואציה מאוד מאוד קשה ונוראית. אחרי מספר ימים הייתה משטרה ליודנראט בגטו, המשטרה הורכבה משוטרים יהודים, והשוטרים היהודים האלה קיבלו רשימות שהיו בידי היודנראט של המיועדים לביצוע למשלוח הזה, והם עברו מהבתים והיו צריכים לשלוף את הילדים או את הזקנים, הם ניגשו לבית החולים, הם הוציאו שם את כל החולים, ורומקובסקי גם את בית היתומים שהוא עצמו ניהל לפני המלחמה, גם הם נאלצו לבצע את ההחלטה הזו, אותם היתומים שהוא עצמו גידל למעשה, גם הם נאלצו להיכנס לתוך מי שהיה בגיל הזה של עד גיל 9, נאלץ להיכנס פנימה לתוך האקציה, לתוך הסלקציה הזו. ובשלב מסוים כמובן שהתחילה מלחמת אלוהים בגטו, כי המשפחות סרבו לתת, והנאצים שרק חיכו לסכסוך הפנימי הזה של תוך היהודים, הם הגסטאפו חיכה בחוץ ונכנס בכל העוצמה שלו ובכל הכוח פנימה, וכמובן שקרא את האנשים בלי להסתכל ברשימות, ואנשים התחננו ואמרו יש לי אישור, והילד הזה הוא מעל 9, ואצלם, אצל הנאצים עם החשימה, כמובן ששום דבר לא עזר. זה לגבי האקציה הספציפית הזאת. כמו שאמרתי לכם, הגטו הזה החזיק מעמד עד סוף, עד קיץ 44, שזה כמעט סוף המלחמה. זאת אומרת, מבחינת מערכת השיקולים הכללית שהנחתה אותו, הוא הצליח באמת להחזיק את הגטו הזה תקופה מאוד ארוכה.